שלום לכולם, תודה מיכל. כמו שמיכל הציגה, אני עוסק לא מעט בווידאו, ביישומי הוראה, ומה שאני אנסה לעשות בכמה דקות, ובאמת מהר ככל האפשר, זה לנסות ולהציב את כמה עקרונות להעמדת עמדת וידאו בכמה שפחות עלויות, גם מבחינת מאמץ וגם מבחינת ביצוע. הדבר החשוב כשאנחנו מגישים להעמדה של עמדת וידאו כזו ביצירת תוכן מקוונת, זה לזכור שהיצירה מורכבת משני חלקים. אחד, תיאר אותו כבר ישי, של תכנון סביבת היצירה, איך אני מעמיד את העמדה, איך אני מצלם את הוידאו, איך אני עורך אותו, או כל הפרמטרים ה-so-called טכניים שאני צריך להציב. אתם מבינים שהספינה הזאת כנראה לא תגיע רחוק בקרוב. והנושא השני זה איך אני מתכנן את התוכן שאני רוצה ליצור, בהנחה שיש לי איך ליצור אותו, כמו אותו אביר נחמד שדאג מראש לאביזרים מתאימים. אני אנסה להתרכז היום בעיקר בתכנון סביבת היצירה. אני חושב שאנשים שבאים אחריי ידברו גם על יצירת התוכן, ואני חושב שלפני שאנחנו מתחילים לתאר את העמדה שאותה הראה קודם אישה, אני רוצה להתעכב לרגע, ואני יודע שלהרבה אנשים הנושא הזה ברור, בנושא מאוד קריטי למפגשי זום בעיקר, וזה התקשורת. כמו שאתם יודעים, הבית של כולנו הוא בעצם עמדת תקשורת מאוד מורכבת, זה נראה יותר כמו מוצב של 8200 מאשר בית מגורים, כשאני מסתכל עליו בהיבט הזה. בבית ממוצע יש לי שלושה מחשבים, עוד חמישה מכשירי טלפון, גיימבוי, טלוויזיה חכמה ואולי עוד כמה מכשירים, כלומר יש לי לחיבור האינטרנט שיש לי לעולם, משהו כמו 10-15 מכשירים שונים שכולם מתנקזים לחיבור אחד קטן שיוצא החוצה לעולם, בדרך כלל זה חיבור אלחוטי, והמשמעות היא שככל שאני מתרחק ממנו, איכות החיבור יורדת. מי זוכה להכי הרבה? זה שיושב כאן בחדר הזה, ליד המודם, במרכז התמונה. מי מקבל הכי מעט? מי שרחוק מהצלחת, כמו תמיד, כמו בחיים. אם אני יושב לך ומעביר שיעור מלמטה, מחדר העבודה או מהסלון, איכות התקשורת שלי תהיה נמוכה. ואם יחד איתי גם יש לי שני ילדים שלומדים בזום, ועוד ילד שלישי שמצא זמן לשחק בגיימבוי, הסיכוי שאני אוכל להוציא החוץ השיעור זום, טוב, היא נמוכה, בהתחשב בעובדה שאנחנו לא רק מחוברים בתוך הבית, אנחנו מחוברים לעולם, רובנו אגב מחוברים בתקשורת שנקראת ADSL או כבלים, שיש לה מאפיינים מאוד מאוד מרגיזים, זו תקשורת לא סימטרית, אנחנו יכולים למשוך הרבה תוכן מהאינטרנט, אבל להעלות לעולם מעט מאוד תוכן. במונחים בערך 5% ממה שאנחנו מקבלים מחברת התקשורת שלנו, שזה מעט מאוד. ולכן אם מישהו מכם ניסה להעביר שיעור אינטרנט, כשבחדר הסמוך הילדים שלו עושים את השיעורים, לומדים את השיעורים שלהם בבית הספר, הוא הבין בדיוק למה אני מדבר. ואם במקרה הוא גם ישב בממד, כשהנתב שלו נמצא בסלון, הוא מבין עוד יותר טוב. ולכן הדבר הראשון שאני צריך להקפיד עליו זה לשבת קרוב ככל אפשר לאינטרנט, במקרה הזה פה למעלה, בחדר שבו נמצא הנתב שלי, שאליו אני מחובר, עדיף להתחבר בכבל. אני עכשיו למשל מחובר בכבל לנתב ולא בתקשורת אלחוטית, מה שמשפר מאוד את הביצוי ומוריד סכנה של נפילות, וכמובן לגרש את כולם מהבית, או לפחות לצמצם את החיבור לאינטרנט, ולנסות להעביר שיעור שלי, כשהילדים שלי עושים שיעורי בית ולא מחוברים בזום לשיעורים שלהם. אני יכול אגב לראות את זה בתוך הזום שלי, ולהעריך את מצב התקשורת, אם אני פותח את ההגדרות, אני אעשה את זה כאן במהירות רק, את ההגדרות וידאו, ואני ניגש לסטטיסטיקס, אני יכול לראות איך אני מחובר לאינטרנט. אם אתם רואים, אני מחובר עכשיו באיכות מאוד טובה, למעלה מ-1000 קילוביט פר סקנד, לא משנה מה זה אומר, אבל לפי הגדרות של חברת זום, זה האידיאלי. אם אני רואה שפה הנתון הזה יורד למספרים קטנים, דו-ספרתיים, סימן שיש לי צרות קשות ברשת. וכדאי שאני אנסה לפתור אותם לפני שאני ממשיך להעביר את השיעור. אחר כך אם יהיה לנו זמן, ניכנס אולי להגדרות הטכניות האלו, אבל אני רוצה לעבור קדימה. הנושא השני, כמו שתיאר אותו ישי, זה אופן עמדת המחשב. אני עכשיו יושב לפני החלון, ליד על שולחן העבודה שלי, אני דואג שיהיה לי מקום גם לשים ניירות,
וגם תמונה של מלכת אנגליה, כמו שאתם רואים פה. אני דואג לשבת מול מקור אור במקרה זה, זה חלון, אבל גם אני יכול לשבת מול מנורה שמאירה את הקיר. יש פה מצד ימין שלי, פה לידי קיר לבן, אם הייתי שם לידו מנורה חזקה, היה נופל עלי אור מאוד יפה. המקום צריך להיות שקט. הוא צריך להיות שקט לא רק במובן הסאונד, אלא גם במובן האנשים שמסתובבים מסביב, הולכים לידי, אם אני עושה את זה מהבית או במשרד או מכל מקום אחר. הרקע חשוב שיהיה נקי ככל האפשר. למשל, אני מצלם כשמאחורי הסלון, זה רקע לא נקי, וניסיתי לנקות אותו במרכאות על ידי החשכה. פשוט החשכתי את מה שנמצא מאחורי כדי למעט את משיכת תשומת הלב. אני רוצה שתסתכלו על מה שאני עושה, לא כי זה, לא כי אני כל כך יפה, אלא כי זה ממקד את תשומת הלב של השומעים. אני מתכנן את ההפרעות, אני עושה את השיעור במקום שבו יעבור פחות אנשים, אני משתיק את הטלפון שלי, כל הדברים האלו מוכרים היטב. אני מנסה להרים את המחשב, המחשב שלי עכשיו נמצא פחות או יותר בגובה העיניים, כלומר אני דואג שהמצלמה שממנה אתם רואים אותי, היא קרוב ככל אפשר לגובה העיניים, במקרה זה אני עושה שימוש נאות בכמה אנציקלופדיות שיש לי בבית, והשימוש שלהם פה אני חושב ראוי יותר ממה שהם עושות כרגע, והדבר הזה מאוד חשוב כי התקשורת שלי עם הצופים בצד השני נעשית במבט עין. אם אני מסתכל על המחשב ואני קורא את המצגת, מיד נעלם קשר העין. אם המצגת שלי קרובה למצלמה ואני מקפיד להסתכל על המצלמה, התקשורת היא שונה לחלוטין, וזה חשוב כי אנשים שרואים אותי, בייחוד אם הם רגילים לעשות כמה דברים בבת אחת, נוטים לברוח ברגע שהתקשורת איתי יורדת. הרקע צריך להיות שוב, כמו שאמרנו, נקי יותר, קר, אחיד ולא מושך תשומת לב, אם כי הוא צריך להיות ידידותי, וברור שאני לא אשים פה איזה משהו משעמם וריק. מי שמכם אוהב לעבוד עם תמונה וירטואלית, אני מציע בחום למצוא דרך לשים מאחוריו מסך ירוק. זה יכול להיות ארבעה בריסטולים ירוקים, זה יכול להיות מסך צילום שאני מושך ומגלגל, אלו דברים שניתן להשיג בקלות רבה, זה משפר מאוד את איכות התמונה שלי ברגע שאני עובר לשימוש ברקע וירטואלי. אני יכול להגדיר בזום את הגדרות הצילום שלי, זה חשוב בעיקר לאנשים שמשתמשים בזום כמכשיר הקלטה, חשוב שאני אגדיר את המצלמה כ-HD, אני יכול להגדיר את איכות הצילום כך שהזום ידחס פחות את התמונה, אני מציע שנעשה את זה אחר כך אולי אם יהיה זמן, ואני יכול כמובן להגדיר את איכות הוידאו באיכות קצת יותר גבוהה, אני יכול גם אם המצלמה שלי באיכות לא מי יודע מה, אם יש לי מחשב ישן, אם אין לי בכלל מצלמה, לשים מצלמה חיצונית, אנחנו ראינו כמה דוגמאות טובות, היום המצלמות הן זמינות, אבל אני יכול גם להשתמש במצלמה שנמצאת אצלי בבית, או אצל הרבה מאיתנו, זקוקה באיזושהי מגירה, וזה הטלפון, או טלפון ישן. במקרה הזה, אני השתמשתי בטלפון שזרוק לי במגירה, אני נעזר בדובי, כמו שאתם רואים, כדי להוריד עוד יותר את עלויות הביצוע, ולמעשה זה לא עלי שום דבר. הדובי אגב הוא מאוד ידידותי, הוא מקשיב, הוא לא מפריע. ואני יכול לעבור בתוך הזום ממצלמה למצלמה, אני עובר עכשיו ברשותכם למצלמת הטלפון, זה מה שאתם רואים עכשיו, זאת מצלמת הטלפון שלי, אני בכוונה לא התקנתי שום תוסף מיוחד, ואפילו בחינם, אם אני אשלם 20 שקל אני אוכל להראות תמונת HD, אני אוכל לשלוט בצבעים, בפוקוס, ולעשות עוד כל מיני טריקים נחמדים, לא עשיתי את זה, אני משתמש במצלמה as is, במצלמת הטלפון שלי, והדבר הזה מאפשר לי אגב לעשות עוד כמה דברים, כמו למשל, לעשות ריבוי מצלמות, אני יכול לצלם את עצמי, אני יכול לעבור לצלם משהו שנמצא לידי, או אפילו ספרים שנמצאים בצד, בעזרת מתכון שעולה, אם אני זוכר נכון, 150 שקל כולו. ומבוסס על הטלפון שלי. כלומר, אני יכול לבנות לי עמדת צילום מאוד מורכבת, בעליות מאוד נמוכות, או אפילו באפס עלות, אם תשתמשו כמוני בדובי. לצורך העניין, תצטרכו להתקין איזושהי אפליקציה קטנה, לאנדרואיד או לאייפון. אני אשלח אחר כך דרך אלי את הכישורים, אבל העבודה היא מאוד פשוטה. הנושא הבא, שהוא למעשה חשוב עוד יותר מאיכות הצילום, זה איכות הקול.
אנחנו רגישים הרבה יותר לקול מאשר לתמונה. העין מתרגלת מהר מאוד לתמונה באיכות לא טובה. גם לתמונה שלי עכשיו תהיה קופצנית, עם הצבעים לא יפים, ואפילו לא יהיה ממש בפוקוס, מהר מאוד תתרגלו כי אין פה שינויים. אני אותו בן אדם, אני לא משתנה, אני בטח לא אשתנה בגילי, אבל האודיו משתנה כל הזמן, ואם הפסדנו מילה או מקטע הדיבור, אנחנו לא יודע מה היה שם. אין לנו דרך לפצות על אובדן המידע, ומהר מאוד הקשב שלנו ילך וידעך ככל שאיכות האודיו תקטן. זה נכון לא רק לגבי הרציפות, למשל הקטיעות שיש לי או אין לי, אלא גם לגבי איכות הקול. הזום מתעלל באופן אכזרי באודיו שלנו, הוא דוחס אותו מאוד, וגם את התמונה, אבל כאמור התמונה חשובה פחות, כדי להעביר את הקול דרך קווי אינטרנט לא טובים. המשמעות היא שככל שהקול שלי מגיע אליכם בדרך כלל באיכות מאוד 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 בסיסית, כדי שתבינו מה אני מדבר. מי שיש לו קול קצת שונה, גבוה מדי, נמוך מדי, יותר מדי בסים, הזום לא בדיוק יודע איך לטפל בו, ואיכות הקול יורדת עוד יותר. ולכן חשוב מאוד לעשות את הטסטים האלו ולהשתמש באמצעים פשוטים שהם לא בהכרח המיקרופון של המחשב. אני למשל משתמש כרגע באוזניות, בדרך כלל המיקרופון של אוזניות טלפון, כמו זה טוב יותר מהמיקרופון של המחשב. אני יכול להתקין מיקרופון חיצוני, אני חושב שמישהו יטפל בו בצורה טובה יותר עוד מעט, בכל הדרכות האלו, למשל מיקרופון כזה שעולה בערך 230 שקל ומתחבר למחשב ישירות בחיבור USB ונותן תוצאה בהחלט טובה, טובה יותר גם מהאוזניות האלו. אני לא אגע ביצירת תוכן, אלא אם זה יעלה אחר כך, אבל אני כן רוצה להתייחס אליו במהירות, רק כדי להזכיר שאני חייב לבנות את התוכן גם להקלטה וגם לשיעור חי, הן ברמת תכנון השיעור, בפיצול התוכן לאינטרוולים קצרים, בין אם זה הקלטה ובין אם זה חיבור זום, לפצל את הקבוצה שאיתה אני עובד לקבוצות קטנות, להעביר מטלות אל הסטודנטים כדי שיחזרו אליי, בקיצור, כל מה שנקרא שיעור, כל מה שהוא שיעור טוב בכיתה הוא שיעור טוב גם בזום. אני צריך ללמוד להשתמש בכלים שהזום הזה נותן לי, או כלים דומים, כדי לבצע את מה שאני הייתי רוצה לעשות בכיתה יחד עם הסטודנטים. תודה רבה.